אנשים, נשים וגברים, וזה אחד הדברים שמחממים את הלב, כי כולנו ביחד נוכל להגיע למטרות ששמענו משתי חברות הכנסת, ציפי לבני ומרב מיכאלי. אני מודה להם שבאו, שנשאו דברים, היו צריכות להמשיך עם עבודתן, ואני רוצה לקדם את פני כולכם בברכה, את דיבור כן יושבת ראש אגף למעמד האישה בויצו ישראל, שהוא אגף המארגן, המארח, העושה את העבודה הכבירה שהוא עושה, חברות הנהלת ויצו העולמית, חברות הנהלת ויצו ישראל, חברות ויצו מרחבי הארץ, חברים, אורחים נכבדים, מכובדיי כולם. אתחיל באחד הדברים שאני מאמינה בהם מאז ומתמיד. בואו נלך לדבר היסודי והבסיסי. והיא שיש אמת אוניברסלית אחת, אחת על כל המדינות, על כל התרבויות, על כל הקהילות, על כל בני האדם. צעירים ומבוגרים כאחד, והיא שאלימות נגד נשים אינה מתקבלת על הדעת אף פעם, אין בצחוק, אין סתם, אין לא התכוונתי, היא אף פעם לא מתקבלת על הדעת, היא בלתי נסלחת תמיד, אין דבר כזה התנצל, אין דבר כזה לא התכוונתי, אין דבר כזה לא הבינו. היא בלתי נסלחת, היא לא צריכה להתרחש, ואינה יכולה להיות נסבלת אף פעם. ולמה אני אומרת את זה? כאשר פורסם הקמפיין העולמי של האו"ם להתאחד להפסקת אלימות נגד נשים, הדגיש אז בן קי-מון, מזכיר האו"ם, את דעתו בנושא ואמר, יש לשבור את קשר השתיקה. אותו קשר השתיקה, חברות וחברים, שהוא קיים עדיין ובגדול לצערי. כאשר אנחנו עדים לאלימות נגד נשים ונערות, אל לנו לשבת בחיבוק ידיים. היום מתפרסם בידיעות אחרונות, מי שהספיק לקרוא, שיותר מ-80% של הציבור, 84 או יותר, כשיודעים על אלימות בקרב השכנים, בקרב החברים, אפילו בקרב המשפחה, לא מתערבים, כי זה משהו אישי. מה זאת אומרת שזה משהו אישי? עצם העובדה שהלימוד הזאת נתפסת לא כבעיה של החברה, כאחריות של כל החברה, אלא כמשהו אישי משפחתי, זה חלק משורש הבעיה. ולכן עלינו להתאחד כדי לשנות את הפעולות, את המעשים, את הגישות, אשר מסיתים, מפיצים ומוחלים על הזאת. אין מחילה. חברות וחברים, כיום בישראל, האלימות נפוצה בכל שכבות האוכלוסייה. עולות וותיקות, צעירות ומבוגרות, יהודיות וערביות, חילוניות ודתיות, עשירות ועניות כאחת. מדי שנה, תקשיבו למספרים, מוכות, נאנסות, מוטרדות, למעלה מ-200,000 נשים, אשר הופכות לקורבן, למושא התעללות, ובמקרים רבים זה נעשה על ידי מכיריהן ויקיריהן. בכובע השני שלי כפרופסור חוקרת, יש לי נתונים קשים ביותר, כשהרוב זה התעללות מינית, בתוך המשפחה שמתחילה מגיל צעיר ביותר, כאן במדינת ישראל. אחת מכל שלוש נשים מוטרדת מינית במהלך חייה. אחת מכל שבע נשים סובלת מאלימות של בן זוגה. המספרים לא רעים, וקשה להאמין שזה קורה אצלנו. ובין היתר, לא כל אישה מודעת לך, שהיא קורבן לאלימות, כי אלימות לפעמים פיזית, לפעמים רגשית, לפעמים פסיכולוגית, מינית, כלכלית ועוד צורות רבות של אלימות. ולא כל אישה מעזה לספר. אמנם
אגפים, כלומר דף למעמד משרדי ויצו, ועוד גופים מעודדים את הנשים, לא לפחד, לספר, לשתן, להביא את המידע, אבל לא כל אישה מעזה, לא כל אישה יודעת לצחוק בדלת ובתירקטורים. ולתקשורת מגיעים לצערנו רק אותם המקרים לרוב שמסתיימים ברצח. והכי נורא זה שלעיתים קרובות אפשר היה לשמוע את זה. ויצו. מה ויצו עושה? ויצו נאבקת בתופעת הלימוד של כמה עשורים. היא הייתה חלוצה בתחום פיתוח מענים לקרבונות ולמחוללי האלימות, והיא מושיטה כתף ויד מלטפת, ובאותה משימה היא מעניקה כלים ליציאה מחיי האופן אל חיים בריאים נטולי כל פחד. נשים רבות עובדות מדי יום את שערי המקלטים, את המרכזים למניעה ולטיפול באלימות במשפחה של ויצו, שבאמת באמת הם לדוגמה ולמופת לא רק בישראל, בכל העולם. אם יש דבר שמעניין אורחים, ואני לא מדברת על אורחים יהודים ועל אישות ויצו, אורחים מחוץ לה, שמשרד החינוך, החוץ הרבה פעמים, שולח לי, זה המקלטים, המרכזים למניעת אלימות, כי הבעיה הזאת חוצה קדים גם בעולם, מה שנקרא בעולם הנאור, שמסתבר שבה העניין הזה הוא לא כל כך נאור. ולכן המוסדות שלנו מטפלים ועוזרים לאנשים האלה לקחת חלק מתוכניות הטיפול והתמיכה שלנו בחבל לארץ. אבל לא רק נשים, ויצו גם דואגת לילדים שהם קורבנות האלימות של בני הדור, וגם לגברים החיים בצל האלימות. ומבקשים לשבור את מעגל האימה. כמו ששמענו את אלון שפתח את הבוקר ואת דבריו. אני רוצה להאמין שאלון, כן, שחיבר את זה, דיבר בשם עצמו. הרבה פעמים אומרים חבר שלי, וזה החבר שלי הוא אני. וגם זה טוב. אם זה אני מדבר, אם אני מדבר בשם עצמי, אם אני אומר חבר שלי, זה צעד קדימה להתמודדות. החברות וחברים לא די בכך. בתור הארגון החברתי הגדול בישראל, המחנך דורות של ילדים ובני נוער, ויצו פועלת להטמעת ערכי השוויון והסובלנות במערכות החינוך שלנו. אנו מחנכים את דור העתיד במוסדות החינוך של ויצו, שלימוד אינה דרך לקיום כל סוג של תקשורת, וששוויון בין המינים אינו חלום רחוק. אפשר לטפל בתוצאות הדפנות של הלימוד, אך כדי למגר אותה ניתן רק באמצעות דבר אחד, וזה באמצעות החינוך. ואני שמחה היום להיות יושב בשורה, אנחנו התחלנו בתוכנית פיילוט במלונות שלנו בירושלים בנושא שוויון בין המינים. אנחנו מתחילים בנושא עם הפרוטות, במלונות זה הגיע לארבעה חודשים עד שלוש. אם אנחנו נתחיל בשוויון, אנחנו ניצור את התשתית הראויה והיתדה שלא תאפשר התפתחותה של אלימות. אז אני חושבת שאם אנחנו נמשיך גם בבתי הספר, גם בבתי הספר התיכון, בגיל ההתבגרות, גם עם המבוגרים הצעירים, במיוחד בצבא, ולאחר מכן, לקראת גיל הנישואים, אנחנו נעשה עבודה חינוכית נפלאה שתביא לעבודת מניעה. וויצו בהחלט מחויבת לאתגר החברתי והחינוכי החשוב הזה, ועושה הכל כדי להטיח חברה צודקת יותר. ויצו גם מובילה מהלך חברתי חשוב הפונה לגברים בחברה הישראלית, לקחת חלק במאבק הזה באלימות במשפחה. וגם צעד זה
בו יש כדי להוביל לשינוי אמיתי ויסודי.